פרק מ. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני, אחר שלח אותו נבוזר אדן רב טבחים מן הרמה, בקחתו אותו והוא אסור בזיקים בתוך כל גלות ירושלים ויהודה, המוגלים בבלה. וייקח רב טבחים לירמיהו ויאמר אליו, אדוני אלוהיך דיבר את הרעה הזאת אל המקום הזה. ויבא ויעש אדוני כאשר דיבר, כי חטאתם לאדוני ולא שמעתם בקולו, והיה לכם הדבר הזה. ועתה, הנה פתחתיך היום מן הזיקים אשר על ידיך, אם טוב בעיניך לבוא איתי בבל, בוא ואשים את עיני עליך, ואם רע בעיניך לבוא איתי בבל, חדל, ראה כל הארץ לפניך. אל טוב ואל הישר בעיניך, ללכת שמה לך. ועודנו לא ישוב, ושובה אל גדליה בן אחיקם, בן שפן, אשר הפקיד מלך בבל בערי יהודה, ושב איתו בתוך העם, או אל כל הישר בעיניך ללכת לך, וייתן לו רב טבחים ארוחה ומסעת וישלחהו. ויבוא ירמיהו אל גדליה בן אחיקם המצפתה, וישב איתו בתוך העם הנשארים בארץ. וישמעו כל שרי החיילים אשר בשדה, המה ואנשיהם, כי הפקיד מלך בבל את גדליהו בן אחיקם בארץ, וכי הפקיד איתו אנשים ונשים וטף, ומדלת הארץ מאשר לא הוגלו בבלה. ויבואו אל גדליה המצפתה, וישמעאל בן נתניהו ויוחנן ויונתן בני קריח וסריה בן תנחומת ובני עפאי הנטופתי ויזניהו בן המעכתי המה ואנשיהם. וישבע להם גדליהו בן אחיקם בן שפן ולאנשיהם לאמור, אל תראו מעבוד הכסדים, שבו בארץ ועבדו את מלך בבל ויטב לכם. ואני הנני יושב במצפה לעמוד לפני הכסדים אשר יבואו אלינו, ואתם יספו יין וקיץ ושמן ושימו בכליכם ושבו בעריכם אשר תפסתם. וגם כל היהודים אשר במואב ובבני עמון ובאדום, ואשר בכל הארצות, שמעו כי נתן מלך בבל שארית ליהודה, וכי הפקיד עליהם את גדליהו בן אחיקם בן שפן. וישובו כל היהודים מכל המקומות אשר נדחו שם, ויבואו ארץ יהודה אל גדליהו המצפתה, ויאספו יין וקיץ הרבה מאוד. ויוחנן בן קריח וכל שרי החיילים אשר בשדה באו אל גדליהו המצפתה. ויאמרו אליו, הידוע תדע כי בעליס מלך בן עמון שלח את ישמעאל בן נתניה להכותך נפש? ולא האמין להם גדליהו בן אחיקם. ויוחנן בן קריח אמר אל גדליהו בסתר במצפה לאמור, אלך נא ואכה את ישמעאל בן נתניה, ואיש לא ידע למה יככה נפש. ונפוצו כל יהודה הנקבצים אליך, ואבדה שארית יהודה. ויאמר גדליהו בן אחיקם אל יוחנן בן קריח, אל תעשה את הדבר הזה, כי שקר אתה דובר אל ישמעאל.